בואו ננסה ללמוד דבר או שניים על יחסים. יחס הוא רק ביטוי להשוואת כמויות. בלי להבין את הפירוש המפואר שכרגע אמרנו, נתחיל במספר דוגמאות ממשיות. אם יש לנו 10 סוסים ויש לנו 5 כלבים, כן? 10 סוסים, 5 כלבים. ומישהו בא ושואל אותנו, מה היחס של סוסים לכלבים? What's the ratio of horses to dogs, אם זה בא לכם קאובוי. אז אנחנו רוצים לדעת מה הכמות של סוסים לכל כלב. כן? יש לנו 10 סוסים ל5 כלבים. נוכל להגיד שהיחס בין סוסים לכלבים הוא 10:5. נוכל לשכתב זאת כשבר, היחס בין הסוסים לכלבים הוא 10/5. פשוט נכתוב את זה. היחס הוא 10:5. כל אלה אומרים את אותו הדבר. המספר הראשון שאנו כותבים במונה הוא מספר הסוסים. זוהי כמות הסוסים פה. כן? כאן, כאן וכאן. וכאן יש לנו את כמות הכלבים. זוהי הכמות וגם פה וגם פה וגם פה. כמות הכלבים. אלו הם ביטויים המייצגים יחס בין שתי כמויות. חשבנו שיש 10 סוסים לכל 5 כלבים. אבל מה זה אומר? ניתן לראות שאפשר לצמצם את השבר או היחס ב5. זה מפשט לנו את היחס, נכון? כלומר, יש לנו 2 סוסים על כל כלב, נכון? אם לכל 5 כלבים יש 10 סוסים, אז לכל כלב יש 2 סוסים. או לכל 2 סוסים ישנו כלב אחד. זה צד אחר של אותו מטבע. אז זהו היחס שחיפשנו. שוב, איך עשינו זאת? איך הגענו מ-10/5 ל-2/1? פשוט, זיהינו את המספר הגדול ביותר שניתן לחלק במספרים. מהו מחלק המשותף הגדול ביותר? יש לנו וידאו נפרד על העניין. המספר הגדול ביותר שמחלק את שני אלה זה 5. אז מחלקים את שניהם ב-5 ומקבלים יחס מצומצם ופשוט יותר. נוכל לרשום את היחס גם בצורות הללו, 2/1 או 2:1. מה שמעניין ביחסים זה שהם לא צריכים להעיד על הכמות הקיימת, אלא על קשר של יחס בין הסוסים לכלבים. היחס מציין לנו כמה סוסים יש עבור כל כלב, או כמה כלבים יש לנו לכל סוס. כעת, רק כדי להבהיר את הדברים, מה אם מישהו שאל אותנו מהו היחס בין כלבים לסוסים? מה ההבדל בין שתי השאלות האלה? הראשונה והשנייה. סוסים לכלבים או כלבים לסוסים? אם הפכנו את היחס בין סוסים לכלבים ליחס של כלבים לסוסים, פשוט נהפוך בין המספרים. לכל 5 כלבים יש 10 סוסים. אם נחלק ב-5, לכל כלב יש לנו 2 סוסים. לכן היחס בין הכלבים לסוסים הוא 5:10 או 1:2. ניתן גם לכתוב זאת כך. המתרגל באנגלית טעה פה. היחס אינו 1:5 אלא 1:2. כל כבוד למתרגם. כל כלב יש 2 סוסים. ניתן להגיד שהיחס הוא 10:5. אבל הרוב מפשטים את היחס למספר הבסיסי ביותר, כמו שעשינו בדוגמה הזאת, 1:2. בצורה כזאת יותר קל לחשב כמויות אחרות של כלבים וסוסים באותו יחס. עכשיו נעשה דוגמה חדשה. אם יש לנו 20 תפוחים, ויש לנו 40 תפוזים, ויש לנו 60 תותים, אבל אין קצפת, אני אוהב תותים בקצפת. מהו היחס בין תפוחים, תפוזים ותותים? כן? נוכל לכתוב זאת כך. נכתוב מה היחס בין, תפוחים, תפוזים ותותים, ממש סלט פירות. אפשר קודם כל לכתוב את היחס כפי שהוא מופיע על הלוח כרגע, שזה תפוחים, תפוזים, תותים, נסתכל על הכמויות, זה יהיה, כן, לכל 60 תותים, יש לנו 40 תפוזים,
ו-20 תפוחים. זה תקין. נוכל להגיד שהיחס בין 20, 40, 60, כן? 20, 40, 60, וזו אינה טעות, אבל יותר נכון, כמו שראינו קודם, לצמצם את היחס. לכן השלב הבא הוא למצוא את המחלק הגדול ביותר של שלושת המספרים. אי אפשר למצוא מחלק רק של שני מספרים, כי יש לנו יחס בין שלושה עצמים. טוב, לפיכך, המחלק הגדול ביותר הוא 20. אם נחלק כל אחד מהם ב-20, נקבל יחס פשוט יותר, יעיל יותר. שלכל תפוח, אחרי שחילקנו ב-20, יש שני תפוזים ושלושה תותים. לכן נראה בהמשך, לפי הכמות, נוכל לדעת היחס בין תפוחים, תפוזים ותותים, הוא 1, 2, 3. היחס הזה הוא פשוט ויעיל. יותר מהיחס פי 20, חילקנו את זה פי 20, בטח כולם הבינו את העיקרון. אם מישהו ישאל אתכם מהו היחס בין, אנחנו עוזרים על כך שיהיה ברור, כן? ברור. מה היחס בין תותים לתפוזים, רגע נחליף בצבע כתום שיהיה מתאים, בין תותים לתפוזים ולתפוחים, זה לא אמור היה להיות טוב. לתפוחים, יפה. מה יהיה היחס? ובכן, לכל שלושה תותים, יש לנו שתי תפוזים ותפוח אחד. אז היחס הוא 3-2-1. הרעיון הכללי הוא שלפי הסדר שמישהו שואלת על היחס בין העצמים, כך גם התשובה צריכה להיות בסדר זהה. בדוגמאות הדתה רשמנו כמויות של עצמים, ומן הכמויות הללו הסקנו את היחס. אך מה אם השאלה היא בדיוק ההפך? אם ידוע לנו היחס דווקא, בואו נראה. לדוגמה, אם היחס בין בנים לבנות בכיתה, הוא למשל שני בנים על כל שלוש בנות. פשוט נכתוב, ניתן לכתוב כשתיים חלקי שלוש. אז לכל שני בנים יש לי שלוש בנות, או לכל שלוש בנות יש לי שני בנים. ונניח שישנם 40 תלמידים בכיתה, כן? There are 40 students, איפה there? Students in the class. נה, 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 אוקיי. מישהו היה שואל אותנו, כמה בנות יש? היי, כמה בנות יש בכיתה? זה נראה קצת יותר מתוחכם ממה שעשינו קודם. אנחנו יודעים את המספר הכולל של הסטודנטים, אנחנו יודעים את היחס, אבל כמה בנות יש בכיתה? העובדה כי היחס בין בנים לבנות, נכתוב אותו, נבחר צבעים גם לפי הסטריאוטיפ, היחס בין בנים לבנות הוא 2 ל-3, 2, 3, קצת סטריאוטיפי, לא נורא, 2 ל-3, היחס בין בנים ובנות הוא 2 ל-3, כלומר כל 3 בנות יש 2 בנים, או ההפך. אבל מה עוד ניתן להסיק מהיחס? אנחנו גם לומדים מהיחס שלכל 5 סטודנטים יש מה? לכל 5 סטודנטים ישנם 2 בנים ו-3 בנות. מעניין. 2 בנים ו-3 בנות לכל 5 סטודנטים. עכשיו, מדוע משפט זה מועיל לנו? ובכן, כמה קבוצות של 5 תלמידים יש לנו? ידוע לנו שיש לנו 40 סטודנטים בכיתה, נכון? אם יש לנו 40 סטודנטים בכיתה, ולכל 5 סטודנטים יש 2 בנים ו-3 בנות, אז כמה קבוצות של 5 יש לנו בכיתה? יש לנו סך הכל 40 סטודנטים. נסמן את זה בצבע סגול. יש לנו 40 סטודנטים סך הכל, ו-5 סטודנטים בקבוצת היחס הזו, שאנו יודעים עליה את היחס. נכון? זו הקבוצה שהעסקנו מהיחס הזה. בכל קבוצה של 5 יש לנו 2 בנים ו-3 בנות. כמה קבוצות יש לנו בכיתה? יש לנו כמובן 8 קבוצות, 40 חלקי 5 זה 8. יש 8 קבוצות של 5 תלמידים. אנו תוהים אתה כמה בנות יש. בכל קבוצה יש לנו 3 בנות. אהה, 3 בנות.
אם בכל קבוצה יש לנו שלוש בנות, אז כמה בנות יש בכיתה? יש לנו שמונה קבוצות, ובכל קבוצה שלוש בנות, שמונה כפול שלוש שווה ל-24 בנות בכיתה. נוכל לעשות אותו תרגיל גם לבנים. כמה בנים יש? יש כמה דרכים לפתור זאת. אפשר לומר שבכל קבוצה יש שני בנים. אם יש שמונה קבוצות, אז יש 16 בנים. ושנוכל להגיד שיש 40 סטודנטים, מתוכן 24 הן בנות, לכן 40 פחות 24 זה 16. בכל דרך יש לנו 16 בנים. קיצר, אם פותרים את השאלה מהר, לסיכום נחמד, כן? רואים ששניים ועוד שלוש זה חמש, על כל חמישה תלמידים, שני בנים ושלוש בנות, כמה קבוצות יש? 40 חלקי 5 שווה ל-8 קבוצות, בכל קבוצה יש 3 בנות, לכן 8 כפול 3 שווה ל-24 בנות. עכשיו נעשה תרגיל קשה יותר. שוב, תרגיל בו ידוע לנו היחס. נחזור לחווה שלנו. היחס בין כבשים, נסמן אותם בלבן, היחס בין הכבשים לתרנגולות. נכון? לעוד חיה בחווה, איזו חיה אחרת? לחזירים, אבל בוא נגיד שזה פרות. היחס בין כבשים, תרנגולות ופרות. זה המון רעש, עם כל כך הרבה חיות בחווה. בכל מקרה, נניח שהיחס הוא 2, 5, 10. שימו לב שלא ניתן לצמצם את היחס הזה יותר, נכון? אין מספר, מחלק את שלושת הכמויות. אז זה היחס בין החיות שלנו, ונניח שיש לנו בסך הכל 51 חיות בחווה. אנחנו רוצים לדעת כמה תרנגולות יש לנו. כן, הוא ישתמש בחזירים, אנחנו כשרים, נשתמשים בפרות. כמה תרנגולות אבל? אז לפי מה שעשינו קודם, לכל שני כבשים יש 5 תרנגולות ו10 פרות. כלומר, לכל 17 חיות יש לנו פה קבוצה, כן? של 17 חיות. מאיפה הסקנו את המספר 17? פשוט חיברנו 2 ועוד 5 ועוד 10 לכל 17 חיות. יש לנו, נבחר צבע חדש, יהיו לנו שני כבשים, סליחה, 5 תרנגולות ו10 פרות. כמה קבוצות של 17 יש לנו בחווה שלנו? אם יש לנו סך הכל 51 חיות, אם יש לנו 17 חיות בקבוצה ויש לנו 51 חיות חלקי 17 זה 3, יש לי 3 קבוצות של 17 בעלי חיים. נכון? כמה תרנגולות יש לנו סך הכל? בכל קבוצה יש 5 תרנגולות, אז זה פשוט, אנחנו יודעים זאת. יש 3 קבוצות, בכל קבוצה 5 תרנגולות, כלומר יהיה לנו 3 כפול 5 תרנגולות, שזה 15 תרנגולות. לא נורא. קבוצת רעש, אבל לא נורא. כל מה שעשינו זה לחבר את כל הכמויות, זה 17, ומתוכן יש לנו 5 תרנגולות. יש לנו 3 קבוצות של 17, בכל קבוצה כזו יש 5 תרנגולות, לכן 5 כפול 3 זה 15. נוכל להשתמש באותו תהליך כדי לדעת כמה כבשים או פרות יש לנו.